במהלך השישי, שבת, וגם היום ביום ראשון, חיפשתי לראות אם יש פולו-אפ לסיפור שמבחינתי הוא סיפור גדול, עצוב, משקף, שהביאה כתבת לענייני רווחה של ערוץ 10, מאיה איידן, בחדשות ערוץ 10, ביום חמישי במהדורה המרכזית. אתם יודעים, בישראל ישנם לא מעט, לצערנו, אנשים שהם חולי נפש, בעלי מוגבלויות, שנזקקים לסעד. בכלל, יש המון המון מקרי סעד. ובמשרד הרווחה, משרד שאני לא מתייחס לשר הנוכחי, אבל השרים הקודמים, תפקד לפי עניות דעתי בצורה כושלת, ברמות הכי גרועות שאפשר לומר. אני נתקלתי לזה בעת ששימש השר לענייני רווחה, יצחק בוז'י הרצוג. לגבי השר כחלון, אינני יכול לומר מילה רעה. במספר מקרים שהייתי בקשר עם משרדו, הוא עשה את מרב המאמצים לפתור בעיות. הקודם, הרצוג, היה אלוף העולם, אם תשאלו אותי, בהקמת ועדות שלא מוצאות פתרון. יש להם הצעות, אבל פתרונות לא. והנה מביאה מאיה איידן את סיפורו של פקיד בכיר במשרד הרווחה, מר אמיר שוורץ, שהוא פקיד הסעד הראשי. שלום לך, מאיה איידן. שלום, נתן. אני מוכרח לומר לך שאם מדברים בענייני רווחה, הסיפור הזה, מה זה מעצבן? ואני לא רוצה לפרט אותו שאני לא אקשל בפרט כזה או אחר. אולי את יכולה בקצרה לספר למאזיננו מהו סיפורו של פקיד הסעד הראשי של משרד הרווחה, מר אמיר שוורץ? אז אנחנו מדברים בעצם על אמיר שוורץ. כמו שאמרת, הוא פקיד סעד ראשי בשירות למפגר כבר המון שנים, כבר 30 שנה בעצם שהוא עובד במשרד הרווחה, והוא בעצם, הוא אחראי על, על כל ההוסטלים לבעלי פיגור שכלי בכל הארץ, בסדר, משהו בסדר גודל של 6,000 חולים, שהוא, אתה יודע, אמון על האבחון, הטיפול, כל מה שקשור אליהם בעצם. ובעבר הוא כבר, הייתה איזושהי בעיה איתו. לפני 8 שנים, בשנת 2005, נכון. כשהיה עובד מדינה, הורשע בכך שבמקביל עבד במגזר הפרטי באותם נושאים שהוא מטפל בתוקף תפקידו. נכון, זה יותר מזה. בשנת 97, באמצע הקריירה שלו, הוקמה חברה פרטית שאשתו בעצם היא אחת הבעלים של החברה הזאת, ש... עוסקת בהוסטלים לאנשים פגועי נפש. עכשיו, מותר לאשתו לעסוק כמובן בעניין הזה, אלא שאז, בשנת 2005, כמו שאמרת, גילו בנציבות המדינה שהוא בזמן תפקידו כפקיד סעד ראשי בשירות למפגר, עוסק באותו זמן גם בענייניו הפרטיים, זאת אומרת, בענייניה של, של החברה שרשומה על אשתו, אבל שם הוא באמת נמצא, הורשע בעסקת טיעון, הוא הודה בממצאים שנמצאו נגדו, גם שיחות טלפון שהוא עשה תוך כדי זמן העבודה, גם ביקורים בזמן העבודה, דיווח כוזב בדבר שעות עבודתו. זאת אומרת, בקיצור, בואי נגדיר אותו כצדיק. והנה את באה אליו, ואני שמתי לב שהייתה גם מצלמה נסתרת והקלטות, והאיש ממשיך לטפל בענייני המוסדות שנמצאות בין השאר בבעלות אשתו, וגם לא מתבייש לומר שהוא גם הבעלים של זה, והוא הבוס, והוא גם חותם חוזים בשם אותם עסקים שאשתו כביכול המנהלת שלהם. נכון, אנחנו בעצם קיבלנו אינדיקציה לזה שהוא ממשיך לעסוק בעניינים האלה, בענייניו הפרטיים, והגענו למישהו שהוא פשוט עשה איתו מסע ומתן על קניית הוסטל, הוא בעצמו היה בפרונט, לא הסתיר את זה, עבד על זה בשעות שהוא היה אמור לעבוד במשרד הרווחה, ואז נשלחה אליו תחקירנית בשם אנטוניה ימין, התחקירנית שלנו, שהתעניינה במקום עבור אחיה בהוסטל, באחד ההוסטלים של, של החברה של אשתו, בחברה הפרטית. הוא מזמין אותה למשרד הרווחה, למשרדים של משרד הרווחה בתל אביב, בשעה 4 בצהריים, מנהל איתה את השיחה הזאת, היא מתועדת במצלמות, ראינו אותה, הוא מציג את עצמו כבעל הבית של רשת ההוסטלים הזאת, זאת אומרת, אין, לא היה... אז בואי אולי נקצין את הדברים. הפקיד הממונה במשרד הרווחה מציג עצמו בקולו שלו למול מצלמה שהוא לא יודע שקיימת,
ואומר שהוא הבעלים של הוסטלים שאליהם הוא שולח אנשים ממשרד הרווחה בעת שהוא שם עובד מדינה, וההוסטלים האלה בעצם משלמים להם כסף שמגיע באופן עקיף לכיסו שלו. תראה, הקשר הזה הוא כמובן עולה, אבל הוא לא ישיר. זאת אומרת, הוא פקיד הסעד הראשי בשירות למפגר. ברור שלא ישיר, מאיה, הוא לא אידיוט, הוא איש מתוקם. מה זה? ברור שלא ישיר. אבל מתוקף תפקידו כמובן שהוא בקשר עם עובדים סוציאליים שקשורים ברחבי הארץ, וזה שיש לו, אתה יודע, רשת הוסטלים פרטית משל עצמו, לא מזיקה, לא, זה לא מזיק לזה. וכמובן שזה מעלה שאלות מאוד מאוד גדולות, גם לגבי התפקוד שלו, ועוד הוא אמון על באמת שלומם של אנשים ואמור לעסוק רק בזה בשעות עבודתו, אלא גם, אני מניחה, מכיר את האנשים ששולחים מטופלים להוסטלים הפרטיים שבבעלות המשפחה. אז זה בעצם מעלה תמונה מאוד מאוד קשה. ומה הייתה התגובה, מה התגובה הממשית, הכתבה שודרה ביום חמישי, מה משרד הרווחה בראשותו של השר כהן, השר הטרי יחסית, עושה מהרגע שבו הם רואים ושומעים את העדויות האלה? תשמע, אנחנו יצרנו איתם קשר וסיפרנו להם על זה כמובן לקראת הכתבה. ממה שאני יודעת כרגע, הם מחכים לשימוע, זאת אומרת, אמיר שוורץ, פקיד הסעד, מחכה לשימוע בעניינו, בעניין השעייתו המיידית, ככה נאמר לנו. ואני מניחה שהוא יעבור את השימוע הזה ואנחנו נתעדכן ונדע מה קורה עם זה. עכשיו, אני מוכרח לומר פה גילוי נאות שהגברת איידן ואני עבדנו בחדשות עוד שהיו חדשות של הפריפריה. נכון, עסקנו בענייני רווחה עוד אז. בדיוק, הייתי מגיש את החדשות, הייתי קצת עורך את החדשות בעזרתה של ידידתי ששכחתי את שמה. אני לא יודע אם... רונית סלוניקיו. אני לא יודע אם היא עוד עורכת את זה, עוסקת, עוסקת בזה. ו... אני רוצה בהזדמנות הזאת לומר לכם כמה חשוב שתהיינה חדשות שעוסקות בפריפריה ועוסקות בענייני רווחה. זה פשוט גם מעלה ומציף בעיות, לא כמו השטויות של אמנון לוי בתוכניתו המחורבנת על השד הדתי, אלא מציף בעיות אמיתיות. לא שמביאים עוד פעם את עורך דין ציון אמיר או את העבריין אריה דרי, אני מתפלא שעוד ססי גז ושלמה מעוז לא הופיעו בשד הדתי, כי יש שורה של אנשים שבוכים. יש בעיות חברתיות ובעיות רווחה שנדפקים בהם יוצאי מדינות אירופה ויוצאי מדינות המזרח והמערב ומאיפה שאתם לא רוצים. אבל מה שקורה, כאשר מעלים בעיות אמיתיות, זה לא זוכה לתעודה. ולכן ביקשתי את מאיה עדן לעלות לשידור, כי זה הצבן אותי שלא ראיתי היום לא בידיעות, לא במעריב, לא במקור ראשון, לא ביתד נאמן, לא בהארץ. יש עוד עיתונים? לא, זה כל העיתונים. לא ראיתי שום תגובה, שום פולו-אפ. א', כי העיתונות המזורגגת הזאת היא לא מפרגנת לכתבים שעושים כתבות בענייני רווחה, אלא רק לטלנטים מקופחים מבני עדות המזרח שיש להם טוב. וכמובן, טוב, אני לא רוצה להשתלח הלאה, כי בא לי כבר להקיב, אני ממליץ לכם לקרוא את המאמר שצ'לו רוזנברג, אם אינני טועה, בעיתון הארץ, שמאמרו מפברק, מעריב, סליחה, במעריב, שכותרתו מפברק השדים. אבל אני חוזר לעניין שלנו, מאיה. תגידי, את כבר, אני חושב, כמה זמן היה מאז חדשות עוד? זה 12? 10 שנים. 10 שנים. כשאת עושה את הכתבות בענייני רווחה, ויש לך עמית שהוא גם כן נהדר בחדשות ערוץ 2, שעושה עבודה נפלאה, ריבלין, ואנחנו גם איתו בקשר באופן קבוע. הפידבקים שאת מקבלת, על באמת דברים צורמים, דברים כואבים, במקרה זה פקיד ממשלתי, במקרים אחרים זה האירועים עצמם בשטח. האם יש פידבקים ברמה שבאמת את מרגישה שאת עושה עבודה שמשנה את פני הדברים, או שטיק טיק טיק וזה נגמר? תראה, זה תלוי, אבל כן, אני מקבלת פידבקים, אני חושבת שגם במערכת שלי, ואני חושבת שגם במערכת חדשות שתיים נותנים גב לסיפורים כאלה, למרות שהם לא סקסיים, כמו שנוהגים לומר את זה בתקשורת. ברור שלא. אבל אני חושבת שאתה צודק במובן הזה שאין מספיק תהודה לסיפורים האלה,
כדי לשנות מציאות. אני יכולה להגיד לך שיש על שולחני כמה וכמה סיפורים שמחכים שנטפל בהם, וזה לא פשוט, גם צריך לעשות את התחקירים יותר עמוק וללכת על זה, ככה לסגור את זה מכל הקצוות. האמת שגם התחקירנים האמיתיים דפוקים עם שכר זעום לעומת הטלנטים המקופחים שעושים תוכניות יוקרתיות. עוד דבר שמאוד חשוב לומר פה, שהיו מקרים באמת שחל מהפך כשהעלו לטלוויזיה איזה אירוע כזה או אחר. אבל קחו לדוגמה בכתבה של מאיה, צעיר ש21 שנה נסגר במוסד קשה, עבר התעללויות, כשעשו את הבדיקות האמיתיות אחר כך התברר שהוא בכלל לא היה צריך להיות במוסד הזה, כי הוא פגוע נפש ברמה קלה ולא היה צריך להיות מושפז 21 שנה. קוראים פה עוולות חברתיות אנושיות מזעזעות, ואנשים מתעסקים ב... טוב, לא רוצה להגיד את המילה הזאת עוד הפעם. בעניין של הסיפור שהוצג בכתבה, אגב, הוא לא היחיד אז מרשוע שככה סיפרנו את הסיפור שלו. יש גם את דודו דהן שהתפרסם גם 23 שנה ששהה במוסד למפגרים, ובעצם היה לא מאובחן. ועוד כמה כאלה שתחקירים קודמים הראו שלא מעט אנשים לא אובחנו פשוט. אבל העיקר, מאיה, שהמוסדות האלה מקבלים כסף, ובחלק מהמוסדות, הבוס, באופן עקיף כמובן, הוא פקיד הסעד הראשי של מדינת ישראל. נכון. זה, אין ספק שאתה יודע, צריך לחפור וצריך למצוא וצריך להביא הוכחות, ובאמת לפעמים מגיעים כל מיני קצוות של סיפורים שלוקח שבועות וחודשים כדי להגיע למשהו באמת, אבל אתה יודע, אני לא... טוב, לא, אני מקווה שלפחות בגין הסיפור הזה ערוץ 10 יהיה... הם כבר לא, הם לא נותנים בונוסים, שכחתי. טוב, לא נורא. מגיע לך בונוס. מאיה איידן, בונוס ממני קיבלת. תודה רבה על העבודה ועל זה שמנסים באמצעות התקשורת, שכולם נוהגים לקלל ולגדף אותה, לעשות דברים טובים. אודי סטירמר ישיר את שחיתות חוגגת.